אלול, התעוררת? לא רוצה, אבא! אבא, איפה הקלסטר של גיאוגרפיה? אני שמתי אותו על השולחן. גם הירקות לא מוכן. אבל מה אני אמרתי אתמול? ילדים, ממש מאוחר, כולם לדלת עכשיו, בואו, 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 קדימה. בוקר טוב ושנת לימודים מוצלחת. חזרה ללימודים בתקופת מלחמה עלולה להיות חוויה מלחיצה. רגע לפני שאתם חוזרים למסגרות, בואו נוודא שאתם מכירים את ההנחיות. אם נשמעת אזעקה בדרך ללימודים, מה עושים? אם יש מבנה קרוב, נכנסים למקלט או לחדר מדרגות. רק לא להישאר ברחבת הכניסה של הבניין. ואיך תדעו שאפשר להגיע בזמן למרחב מוגן? חשוב לבדוק כמה זמן יש לנו. ואם לא תספיקו להגיע למבנה בזמן העומד לרשותכם, מה עושים? משכבים על הרצפה? עם ידיים על הראש. ככה? יפה מאוד. פסה לבית הספר, מה עושים? מתכופפים. נכון מאוד. הנהג יעצור את האוטובוס בצד הכביש, והנוסעים צריכים להוריד את הראש מתחת לקו חלון. בבית הספר מה עושים? שואלים את המורים. זה נכון שחשוב להיות חשובים להוראות של המורים, אבל חשוב שגם אתם תכירו את ההנחיות. טוב, נראה לי שאתם מאחרים לכיתה. תהיה חזרה בטוחה וקלה. ביי ילדים, יום טוב! בהצלחה! קפה?